מי קורא את הפסקה האחרונה? את? בסיכומו של דבר, על האדם להחליף את האגו שלו לאגו של אלוהים עצמו, שמצמצם את עצמו אל תוך העולם, אל תוך האני הנפרד של האדם. וזה אפשרי על ידי התבוננות פנימית, שהאדם מתבונן אל תוך האני שלו, עד שהוא רואה את הישות... את הישות? עד שהוא רואה את הישות שחושבת את המציאות החלומית שלו. וחווה את האלוהות עצמה. תסביר לי. פשוט לקרוא עוד פעם ולהסביר לאט, ובסיכומו של דבר... על האדם להחליף את האגו של עצמו, לאגו של אלוהים, להבין שהוא אלוהים... שזה כאילו אומר, כן תבטל... זה כאילו כן תבטל את האגו שלך, אבל זה לא תבטל אותו לגמרי, אלא תבטל... את הצמצור. כן, תבטל את האגו הזה, אז תחליף לאגו אחר. כן, תבין שאתה הרחב ולא מצומצם. כן. תתחלף לאגו של אלוהים, שמה הוא עושה אגו של אלוהים, שתסבירי? הוא עושה הכל. שמצמצם את עצמו. מצמצם את עצמו להיות האני הנפרד. זה אותו אחד בעצם. אל תוך העולם. מה הכוונה אל תוך העולם? אל המפרדות. לא, אבל שימי לב בשני דימויים. הוא מצמצם את עצמו אל תוך העולם ואל תוך האני הנפרד. כאילו, בפועל זה צמצום אחד. אבל בדימוי פה הוא קודם בורא מקום וזמן, ובתוך המקום והזמן הוא בורא את התודעה. הוא כאילו קודם ברא את העולם, ואחר כך ברא את התודעה, ואחר כך ברא את הגוף. הוא צמצם את עצמו. כן. וזה אפשרי, איך זה אפשרי? על ידי התבוננות פנימית, שכל החקירות שבן אדם עושה, שהוא שואל את עצמו. שמתבונן אל תוך. אל תוך האני שלו. האני שלו, לא חקירות, אל תוך האני, את האני תחקור. מי זה האני הזה? מה איתו? מה הוא עושה פה? מה תפקידו? האני, זה לא סתם פנימי, זה פנימי של הפנימי, זה כאילו תסתכל לתוך האני שלך, עד שהוא רואה את הישות שחושבת את...